רב חיים פלאג'י כותב ככה, מלך המשיח לקח על עצמו כל איסורי עולם. אומר לו, הוא שאל את הקדוש ברוך הוא, אבל איך אני אוכל לסבול את זה? אמר לו ככה, שלוש פעמים בשבוע, כשקוראים בתורה, אז אברהם אבינו יגיע אליך, יצחק, כך אומר, יגיעו אליך, ויתנו לך כוחות לעמוד באיסורים. רחמון לצלן, זה המנהג של אחיז יחי אדוננו בקריאת התורה. זאת אומרת, הזמן הזה שספר תרא נמצא פה, אחרי שכבר עשו שיבו קרואים, זה הזמן הכי נעלה, מה? מי שברך לכלה, ליולדת? רבי מלך המושיח, חי וקיום, תכריז את זה, תוסיף את זה, אחרי התפילה. כל הזמנים האלה זה פשוט, כשאתה נהיה משנוסוי תולדוס נובי, זה רבי שליטה ממיד, רבי. זה בסיסי, זה לא הקצנה. מה אדם כשפותח את העיניים, אני רוצה להגיד את זה בשפה הכי בלבטית, הכי גסה, אמא פותחת עיניים, מה היא אומרת? מה שעה? הלכו כבר, צריכים ללכת לגן. מה שעה? איחרו תעשה? נכון? הפתיחת עיניים זה הרגע שמתמצת. אחד, יש לי היום פגישה, איפה אני אלך? איפה היום? מה זה פקיחת עיניים של בוקר? ניהויר משנוסוי. זה העצמיות שלי. אם זה פשוט מאוד מבחן חסידי, הכי קל, מבחן אמריקאי קל. מה אתה מרגיש ברגע הפתיחת עיניים? אתה עוסק מה עם הילדים שלי, מה אני אצליח לעשות היום, אני יכול לחזור לישון, או שאיני מבקש אלוהים. זה פשט. היחי אדוננו מיד בשניור משנתו, היחי אדוננו בקריאה סתירה בכל המניינים, זה דבר. מה אם לא יחי אדוננו בעת קריאת התורה מאשר מה? כולם יושבים, מי שברך לחולה, מי שברך למתרפים, מבין שלנו. נקודת העצם פה זועקת בקשה. היחי אדוננו זה של כולם. זה להדביק בכל מקום יחי אדוננו. וכמובן, סליחה על עוד קצת, עוד איזה גסות של דור השביעי, אבל צריך להגיד את זה, הרבי קורא לזה אמסטרדם, OCS, באותיות של קידוש לבנה, ככה לשון קודשו. איך אתה קונה ספר ששמו הקדוש של הרבי, שאתה זועק אחרי כל תפילה ובגריע סתירה, ולפני מוידעני, שלהוסיף חיים, שזה העצם של הרבי, אתה מכניס ספר הביתה, שהתואר של הרבי זה היפר החיים, אז קטגור נעשה סנגור. לא שזה, פשוט מאוד.